מקרתגו הם עשו פלישות בסירות, זה מאוד קרוב לרומא, ושדדו את רומא. ומזה המילה ונדליזם. הם פשוט פרקו את רומא ולקחו את הכל, כולל כלי בית המקדש לרומא, ומרומא לקרתגו, אבל יוסטיניאנוס הקיסר, או אחד הבליזריוס, המעצבים שלו, כבש את קרתגו ולקח את כלי בית המקדש, תזכרו שהם כבר היו נוצרים ולכן הייתה לזה חשיבות, והביא את זה לקונסטנטינופול. כשהוא הביא את זה לקונסטנטינופול, התחילו כל היועצים שלו להגיד לו, תשמע, כל עיר שהדברים האלה נמצאים שם נהרסה. בהתחלה ירושלים, אחר כך רומא, עכשיו קרתגו, ואם זה יישאר פה זה ירס, ואז הם אומרים, והוא שלח את זה לכנסייה בירושלים. מה כנסייה בירושלים? באותה תקופה יוסטיניאנוס בנה את כנסיית המאה. וזה דבר מאוד מעניין, כי כאשר יש לנו היום מקור קראי שמספר על הכיבוש המוסלמי של ירושלים, אז הוא מספר לנו שכאשר המוסלמים כבשו את ירושלים, הם הורידו את הצלב מכנסיית הקבר והרסו את כנסיית המאה. למה הרסו את כנסיית המאה? אני חושב שאולי כי הם ידעו ששם אפשר למצוא את האוצרות. יכול להיות, אני לא יודע למה. אבל הכנסייה הזו פורקה, והנה אתם רואים פה הרבה מאוד מהאבנים, האבנים הגדולות, זה אבנים מכנסיית המאה. למה אני הולך בכזה ביטחון? מכיוון שמספר לנו ההיסטוריון, את כל הסיפור סיפרתי לנו, מספר ההיסטוריון הרשמי של יוסטיניאנוס, ששמו היה פרוקופיוס, ופרוקופיוס מספר לנו שכדי לבנות את המאה היה צריך אבנים כל כך גדולות, שיוסטיניאנוס המציא כרכרות של 6 שברים סחבו כדי להוביל אבן אחת. מזה אתם מבינים שהעוצמה היא אדירה, ובאמת שפרופסור אביגד חפר ברובע היהודי והתחיל לגלות את שרידי המאה, זה היה, האבנים שם הן אדירות. לצערי הקטע הזה סגור, לא מבקרים בו, אבל כל מי שיצא לו להיות במאה רואה שזה מבנה אדיר, שאנחנו יודעים שזה ברור שזאת הכנסייה, מכיוון שישנה כתובת שנמצאת היום במוזיאון ישראל, שמזכירה את יוסטיניאנוס הקיסר שבנה את הכנסייה הזאת, בעזרת קונסטנטינוס שהיה אז הפטריארך של ירושלים. אז זה בעצם הסיפור עם האבנים הגדולות האלה. אחרי שהנחתם